אז כמו שציינתי, אבא שלי היה גפיר, והמפקד שלו היה בנימין מנקין, אחיו של הרב נריה. וגם הוא היה דתי, הוא לא גר בתל מונד, אבל הוא היה מגיע ממקום יישובו למשטרה בתל מונד, לתחנה בתל מונד. ואבי שיתף אותו בהתלבטויות שהנה אני צריכה לעלות לבית הספר, לכיתה א', והוא ואימא שלי מרגישים לא מרגישים, בטוחים שאני, אם אני אלמד ואתחנך בבית הספר בתל מונד, אז אני לא אקבל את הערכים והחינוך שהם רוצים. והוא שיתף את בנימין מנקין בהתלבטות לאן הוא יכול לעבור. לאן הם יכולים לעבור. וכמו שציינתי, כשאבא שלי היה גפיר, אז גם המשכורת הייתה טובה, גם המעמד שלו, והוא מאוד אהב את המדים, והוא רכב על סוס, זה היה ככה מעמד מיוחד. ואז בנימין אומר לו, אתה יודע מה? יש לי אח בכפר הרועה, קוראים לו משה, והוא מקים ישיבה. ואולי אתה תוכל להשתלב בעבודה, בהקמת הישיבה. אבי הרים את הכפפה ונסע לפגישה עם הרב נריה, שאז עוד לא נקרא הרב משה צבי נריה, אבל הם נפגשו. אבי התרשם מאוד גרוע. מה, היה נראה לו הכל כל כך ראשוני כזה. חזר הביתה, סיפר לאמא שלי, הוא אמר, דבר אחד חיובי, אני יכול לספר רק מהביקור הזה. האישיות של משה צבי נריה היא אישיות מיוחדת. עם אדם כזה הייתי רוצה לעבוד. אבל מעבר לזה, התנאים לא תנאים, משכורת לא משכורת, בקושי יש קצת מימון. אז אמא שלי אמרה לו, אתה יודע מה? ניסע לעוד פגישה, אבל הפעם גם אני נוסעת. והם נסעו לפגישה נוספת, להיפגש עם הרב נריה. ואמי ראתה במה דברים אמורים, אבל מאוד מאוד התרשמה מאישיותו של הרב נריה, וגם ברקע כל הזמן היה סו-קולד האיום שאם יישארו בתל מונד, אז אני לא אקבל את החינוך המתאים. וכשהם חזרו הביתה, אמי אמרה לאבא שלי, תשמע, זה נכון שתנאי עבודה ירודים וקשים, ואולי גם לא מתאימים לך, אבל לעבוד עם אישיות כמו הרב נריה, ואני מתרשמת שהוא יקים את המקום הזה ויפתח אותו, וגם לגור ולחיות בסביבה דתית.
לאבי מאוד, היה מאוד קשה לקבל את ההחלטה, אבל באמת יותר בגלל העובדה שהוא חשש מזה שאני אלמד בבית ספר חילוני, כי הוא ראה שאני לא, שיש לי דעה ושאני מקבלת את הדברים, את הדרך שהוריי חינכו אותי לאורה, אני מקבלת אותה, אבל זה לא היה פשוט. וכך עברנו לגור בכפר הרועה. וגם כאן גרנו בצריף, למרגלות גבעת הישיבה. שכנים שלנו היו הרב אברהם צוקרמן בצריף על ידינו, הרב שלמה צוקרמן, מי שייסד את בן יקיר, צריף נוסף על ידינו. והתחלנו פרק חדש. אני יכולה לומר כמו שגדעון תיאר, אני באתי ביום הראשון לבית ספר, לא זכור לי שהרגשתי איזה זרות או שאני צריכה להתאקלם. לא, אני זוכר שהרגשתי טוב. השתלטתי מהר מאוד בלימודים, עד כדי כך שכשהיינו בכיתה ב' הגיע לביקור הרב הראשי לישראל, אז עוד לא הייתה מדינת ישראל, אלא הרב הראשי לישראל, הרב בנימין הלוי הרצוג, וזאת הייתה התרגשות אדירה. כי קודם כל כפר הרועה זה היישוב הדתי היחיד בעמק חפר, ומגיע לכאן לביקור הרב הראשי, זה עשה הדים בכל האזור. וערכו לו קבלת פנים מאוד מאוד, נקרא לזה מפוארת, אולי במרכאות, אבל באותם ימים היא באמת הייתה מפוארת. ואמרו מי הגישו לו לחם ומים, וגם רצו להגיש לו זר פרחים ענק. מי יגיש לו את זר הפרחים? הבת של הרב ישראלי, רב המושב, איתה ישראלי, ובחרו גם בי, למרות שבאופן יחסי עוד הייתי די חדשה, אבל אנחנו שתינו נבחרנו להגיש לו את זר הפרחים. ואני זוכרת שהמורה אמרה שאנחנו צריכות ללבוש כחול לבן. ששתינו נהיה לבושות בדיוק אותו דבר. אז הייתה לי חצאית כפלים כחולה, ועם מי שידע לתפור, אז לכבוד האירוע, היא תפרה לי וסט כחול, וגם לאיתה היה וסט כחול, ולשתינו היה סרט לבן בשיער, וכך הגשנו לרב הראשי לישראל את הפרחים. אני כל כך זוכרת את החוויה הזאת, כי זה היה משהו מאוד מרגש לקראת, ובמהלך הטקס, וגם אחריו עוד דובר בו. זהו, כמו שגדעון ציין, סיפר
הרבה פעמים היה מספר לי על זה שכבר כשהגעתי לכפר הוא שם את עינו עליי. ובמהלך השנים הוא כבר פירט. הוריי, זיכרונם לברכה, הגיעו לכפר בשנת 1930, תחילת 35, ואחותי הגדולה, יזרעאלה, נולדה כבר כשהם היו פה בכפר. אני נולדתי בבית, ממש בבית הוריי, הבית שסמוך לבית שאנחנו גרים בו כרגע. ומדוע נולדתי בבית? משום שאני רציתי כבר לצאת לאוויר העולם, וזה היה לילה, ובלילה היה מסוכן לנסוע לחדרה. ולכן אחד החברים רכב על סוס לגבעת חיים. בגבעת חיים היה רופא, והרופא היה גם הוא מגיע ליישובים רכוב על סוס. אז הוא בא בלילה וילד אותי, וזה היה ממש בשנה שההורים נכנסו לבית אבן, עד אז הם גרו בצריף. יש לי, זה סתם קוריוז, יש לי 2 תאריכי לידה. יש לי תאריך הלידה האמיתי, שזה ט' תמוז, ויש לי תאריך שהוא בערך חודש וחצי אחרי זה, יותר מאוחר, כי פשוט המזכיר היה צריך לדווח על לידה, והוא שכח לדווח. ועל כל יום איחור היו משלמים קנס. אז ביום שהוא נזכר, הוא רשם אותי. אז כמו שאני אומר, נולדתי בבית, ואני חושב שמוכרת האמרה, תוצרת בית, זה תמיד דבר טוב. אני לא זוכר את השנים הראשונות של גן הילדים. אני זוכר שפעם אחת לא רציתי ללכת לגן, ואבי לקח אותי כמעט בכוח לגן. אני לא זוכר אפילו למה לא רציתי ללכת. את כיתה א' אני כבר זוכר. וזה דבר שאני לא יודע אם סיפרתי אי פעם, אבל אני גם לא יודע אם גלילה יודעת. באנו ביום הראשון ללימודים לבית הספר, הייתה חצר גדולה, ומנהל בית הספר שהיה אז, דוקטור רוטשילד, ערך מפקד בוקר. ואנחנו, כיתה א', עמדנו כבר, היינו 20 תלמידים מכפר הרועה, עמדנו כבר במפקד הזה, ונכנסנו לכיתה, ואני זוכר איך, כמו היום, גלילה נכנסה עם חברה, עם חנה צורף, ואני ראיתי את גלילה, ואני לא יודע, אני שמתי את עיני, ולא יכולתי להגיד אז שזאת היא תהיה, אבל מאז כל הזמן באיזשהו קשר היינו. משחקים כמו שיש היום לא היו, אז עשינו את המשחקים בעצמנו. היינו לוקחים חישוק של חבית דגים מלוחים, וחוט וברזל בנייה, מכופפים את הברזל וככה נוסעים. לא היו מכוניות כי גם לא היה כביש. והיינו עושים את הדברים לבד. היינו משחקים בכדור, אבל גם כדור לא כל כך היה. כדור אף. היינו מקבלים בדרך כלל כמתנה הכי גדולה לבר מצווה. והיינו שומרים עליו שנוכל לשחק בו הרבה זמן. אבל היינו משחקים תופסת, היינו משחקים במשחקים חברותיים פה בשכונה,
ואני זוכר את הילדות שלי בהחלט כילדות נעימה. היינו, כשהזכרתי את משחק המחניים, אמי עליה השלום, הייתה משחקת איתנו, כי היא גם קנתה לנו את הכדור הראשון, אני חושב זה היה כשהחבאנו את האפיקומן, וביקשנו כדור. היה לנו כבר משחק אחד, משחק קרטון כזה, שעם חיילים עוברים מאחד לשני, זה היה נקרא תפסו את הגנב, ואיתו היינו יושבים ומשחקים. אבל לא היינו הרבה בבית, היינו יושבים בחול, הכביש עוד לא היה, ובצורה כזאת בילינו את הזמן. אני זוכר, אם הזכרתי שגלילה הגיעה לבית הספר, אני חושב שכבר בכיתה ה' מדי פעם הייתי מביא לה ככה, כביכול בלי כוונה מיוחדת, הייתי מביא לה גויאבה. במקום שאני יושב כרגע עמד עץ גויאבה ענק, לפחות ככה אני תפסתי אותו כילד, והיו לו גויאבות מאוד מאוד טעימות. אז כשמצאתי ככה גויאבה אחת מאוד טעימה, הייתי מביא לה. מכיוון שאנחנו מדברים גם על הזוגיות, ברוך השם, שהשנה חגגנו, שנה שעברה חגגנו 60, אז זאת בעצם הייתה המתנה, אני חושב, הראשונה שהבאתי. אחר כך, בכיתה ז' פתחו כבר קיוסק בחיבת ציון, על יד הכביש. ובקיוסק אפשר היה לקנות מסטיק עגול. זה היה כמו גולה כזאת, והיינו קונים מסטיק אחד כזה. אני זוכר שפעם הבאתי לגלילה מסטיק והרגשתי שאני נותן לה משהו מאוד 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 גדול. היינו בבית הספר 20 ילדים מהכיתה, והיה ילד אחד מגאולי תימן, והיה חבר טוב, שותף לכל כמובן, וכשנכנסנו בכיתה ה' לבני עקיבא, הייתה כבר מסגרת חברתית הרבה יותר פעילה. למרות זאת היינו עדיין עושים גם פעילויות ספונטניות כאלו, למשל בליל שבת, בעיקר בחורף, כשהערבים ארוכים, היינו באים לחצר בית ספר הכיתה, או השבט כמו שקראנו לזה, או הכיתה, והיינו יושבים מפטפטים, והיינו גם רוקדים. ואז כנראה עוד היה מותר לרקוד בנים ובנות. והיינו רוקדים, וזה היה חבל להפסיד את האירוע הזה, או את המפגש הזה, שהוא היה מפגש של כולנו. אני הייתי ספורטאי טוב, לא חושב, אלא אני יודע. היינו עושים אות הספורט, היה לנו מורה לספורט מפרדס חנה, וקראו לו מקס יקה, והוא העביר אותנו אות הספורט. אות הספורט היה לא תחרויות, אלא צריך היה לעבור מקצועות שונים, כמו ריצת 60 מטר, 100 מטר, קפיצה לגובה, קפיצה לרוחק, זריקת כדור ברזל. אני זוכר שהיינו מקבלים, הייתה תעודה שבה היו כתובות התוצאות, והיה סמל חזק ונתחזק. היו לי 98 נקודות מתוך 100. הייתי, לא רוצה להשוויץ, אבל בין הבנים אני הייתי הספורטאי הטוב ביותר בכיתה, וכולל גם הכיתות הסמוכות. מעניין שגלילה הייתה הספורטאית הטובה ביותר בכיתה מבין הבנות, אבל בינינו לא התחרנו.
היינו הולכים בחורף, היינו הולכים לפלחות. הפלחות זה המקום שבו היום נמצאת הפינה של אודי. שם הבאר הייתה רק בשלבים ראשונים, ובחורף היו גשמים והיו שם ביצות. והיינו הולכים ככה להרגיש את הבוץ, והיינו מוצאים שם גם נרקיסים, ואז עוד לא היה איסור לקטוף. זה ככה היה בילוי חורפי. בקיץ היינו הולכים גבעת אלישיב, הייתה נקראת גבעת השייח, כי היה שם איזה מבנה ישן אולי של שייח, ושם היינו מוצאים רקפות, והיינו מוצאים כלניות, והיינו מביאים הביתה מתנות. אני לא הייתי צריך להביא הרבה פרחים, כי אמי עליה השלום הייתה לה גינת פרחים מצטיינת, והיה לנו תמיד פרחים, ואפילו אמי הייתה מחלקת פרחים לשכנים. בסוף כיתה ז', כשהיה לי בר מצווה, אם דיברתי על השלבים הראשונים בקשר שלי עם גלילה, אז בסוף כיתה ז' ותחילת כיתה ח' אנחנו כבר התחלנו, פעם היו קוראים לזה חברים. מה זה אומר היו קוראים לזה חברים? לא, אסור היה עוד שבני הכיתה או בני השבט ידעו מזה, אבל לפעמים הייתי מתגנב, הייתי מלווה אותה הביתה. בסוף כיתה ז'-ח', שהיינו כבר גדולים, התחילו קצת חברויות, ואני בהחלט שמרתי כל הזמן, כי היו מתחרים חברים אחרים שבהחלט רצו ללוות את גלילה הביתה. היא גרה, זה עוד לא היה, בית חזון עוד לא היה, אבל היא גרה על גבעת הישיבה, וצריך היה ללוות בערב, ואני השתדלתי שזה יהיה אני. כיתות ז', ו' ז' ח', היה לנו מחנך אחד 3 שנים, זה היה צבי ויינברג. וצבי ויינברג היה מורה מאוד מאוד מיוחד ושונה. הוא היה הולך במכנסיים קצרים, סנדלים, היה לו זקן, היו לו בלי עין הרע 8 או 9 ילדים, אבל הוא היה מאוד מאוד פתוח, והזמין אותנו אליו הביתה. הייתה לו שיטה שמי שלא עשה שיעורי בית, היה לו מחברת חובות, הוא היה צריך להביא את זה למחר. אפילו אם 2 שאלות לא הכנת, הוא היה אומר, גדעון, שאלה מספר 3, לא הבאת לי. הוא היה לפעמים 2, 3 ו4 רודף אחרינו, על מנת שנעשה את הכל. היה אפילו מקרה אחד, זה דבר שיכול לקרות רק בכפר, שאחד הילדים, אני חושב שזה היה חגי, הוא לא הכין שיעורים, אבל כשהמורה שאל אותו למה לא הכנת שיעורים, הוא אומר, אני הכנתי אבל שכחתי את המחברת בבית. בהפסקת 10, המורה רץ לבית של הילד הזה, והאימא נתנה לו את המחברת, והוא ראה שהוא לא כל כך הכין את השיעורים. אחרי המקרה הזה כבר נזהרנו מאוד מתירוצים. הוא גם, המורה הזה, צבי ויינברג, הוא גם מאוד השתדל להרחיב את האופקים שלנו. הוא היה רואה הרבה סרטים, היה לו אוסף מאוד גדול של תמונות של ציירים קלאסיים. והוא עשה דבר מאוד פשוט, אבל מאוד חכם. כל יום שישי היה לוח מודעות קטן, ועליו הוא היה תולה 2 גלויות,
ואנחנו התבקשנו בכמה דקות, 5 או 10 דקות, לכתוב מה אנחנו ככה רואים בתמונה, או מה התמונה הזאת אומרת לנו. ואיזה פלא, כשכבר בגרנו, והיו לנו כבר גם ילדים, פעם ראשונה כשביקרנו ברקס מיוזיאום בהולנד, והסתכלנו ככה על אוסף התמונות, והסתבר לנו שהרבה מאוסף התמונות האורגינליים שמצויים שם, אנחנו מכירים אותם. כל זה מ10 דקות בשבוע שהמורה הקדיש לכך. אחרי כיתה ח' הייתה מסגרת שנקראה סטיפנדיות, לתת איזושהי תמיכה לתלמידים שמסיימים יפה את כיתה ח' על מנת לסייע להם בתשלומים של בית ספר תיכון. נסעו 3 בנות מהכיתה שלנו, מכיתה ח'. תלמידים מצטיינים. 3 בנות, זו היה 3 הבנות שהובילו כל השנים את הכיתה שלנו, זה גלילה, ראיה ואיתה. איתה הייתה ביתו של הרב ישראלי. וראיה אמו של יוסי ירחי. וראיה אמו של יוסי ירחי. והן היו מאוד, 3 היו עם המון אמביציה, ולפעמים כשצבי החזיר בחינות, הוא ידע שמה שחשוב להם, זה חשוב להם מה הם קיבלו, אבל לא פחות חשוב מה אחרים קיבלו. אז הוא היה לפעמים אומר, ראיה, גלילה קיבלה כך וכך, על מנת קצת לתת להם תחושה של מה התחרות הזאת עושה להם. אז היו 3 הבנות, ומשום מה שלחו גם אותי. והיו לנו בחינות בחיפה, ואכן קיבלנו איזושהי סכום כסף, אני לא זוכר בדיוק מה, על מנת לכסות חלק מהוצאות הלימוד. אחרי כיתה ח' אני הלכתי לישיבה, כאן לישיבת בני עקיבא, כפר הרועה. היה ברור לי שאני הולך, כי ישיבות בני עקיבא אחרות לא היו, וללכת סתם לתיכון היה מקובל יותר שהבנות הולכות לתיכון והבנים הולכים ללמוד בישיבה תיכונית. עכשיו הישיבה באותם הזמנים, זה היה בקיץ תשי"ב, הישיבה נקראה ישיבת בני עקיבא, והתיכון נקרא גבע. זה היה גימנסיה בני עקיבא, או היה עוד איזשהם, או גימנסיית ערב, והיינו לומדים ביום בישיבה, ולפנות ערב ב6 היינו יורדים ללמוד בבית הספר בכפר, ללמוד את כל לימודי התיכון ב3 שעות, כולל תנ"ך ותושבע. והבנות למדו, גלילה בטח תספר על זה אחר כך, הם למדו באותו חדר, אבל לפני הצהריים. אז הרבה פעמים הייתי משאיר בתא השולחן, הייתי משאיר לגלילה פתק, כי זה היה כבר כיתה ט', ובכיתה ט' כבר באופן רשמי היינו, מה שקראו פעם, היינו חברים. אני למדתי במחזור הראשון בישיבה של למד 4 שנים, וחלק, אחדים עשו גם בסוף בחינות בגרות. למדנו, אבל לימודי התיכון לא היו חובה, ולכן גם לא שמו עליהם כל כך. למדנו, כדי שנדע שאנחנו לומדים בכיתה ט', אבל לא למדנו ברצינות. בישיבה אני מאוד הייתי
הרגשתי טוב. הרגשתי טוב, לאו דווקא בגלל הלימודים, אלא בעיקר מההיבטים החברתיים. הלימודים היו לימודים רגיל, אבל ההיבטים החברתיים היו מאוד מאוד, מאוד מאוד חשובים לנו. הישיבה הייתה ישיבה יחידה, ישיבת בני עקיבא יחידה, אולי היה משהו במירון, אבל לא ממש. היו לנו 3 כיתות, וכיתה אחת בסוף כיתה ט' לקראת י', יחד עם הרב בנסובסקי, יותר מאוחר נקרא הרב בינה, אריה בינה, עם כיתה שלמה עבר והקימו את המטיבתא בירושלים, את ישיבת בני עקיבא נתיב מאיר. בכיתה י"א אני עסקתי הרבה בבני עקיבא פה בכפר, הייתי מדריך. תספר על העניין של הוועד בקבלת תלמידים, העניין הדמוקרטי. כן, גלילה מזכירה לי שכשהיינו בישיבה, זה דבר מפליא או מדהים או מעניין. ההיבטים החברתיים היו חשובים מאוד לרב נריה. והסדר היה כזה. בתחילת כיתה י' נבחר ועד, מה שנקרא ועד חברים. ולוועד החברים הזה היה המון סמכויות. למה זה היה כיתה י'? כי כיתה י"א כבר לא הייתה כיתה שלמה, היו רק בודדים שנשארו. היו המון סמכויות. למשל, בחודש אלול נחשב תמיד חודש ניסיון לתלמידי כיתה ט'. מה שאנחנו עשינו במהלך החודש הזה, חברי הוועד, היינו פוקחים עין, ובמוצאי יום כיפור, כשהיו יוצאים הביתה, ישבנו עם הנהלת הישיבה, ועד החברים עם הנהלת הישיבה, ובאותה שנה אני הייתי יושב ראש ועד החברים, ואנחנו נתנו דיווח על תלמידי כיתה ט' החדשים, והייתה לנו סמכות למנוע קבלתם של תלמידים מכיתה ט' שנראו לנו שלא מתאימים מבחינה חברתית, והם עלולים לפגוע קצת במחקם החברתי של הישיבה. כלומר, זה סמכויות אדירות, אולי אפילו קצת מעבר, אבל מעניין שהעניין של ועד חברים, מועצת תלמידים של היום, הייתה כבר אז ועם הרבה סמכויות. אפילו היינו מתדיינים על ימי חופשה. חנוכה יהיה 5 ימים חופשה, יהיו 4 ימי חופשה. היינו עושים את הדברים האלו, היינו גם עושים, תלמידים היו יורדים לכפר לעבוד קצת בהוצאת תפוחי אדמה, אבל אנחנו היינו מארגנים את זה. כיוון שהייתי בכיתה י"א מאוד עסוק בבני עקיבא, פה הייתי מדריך, וההדרכה גזלה מאיתנו המון זמן. זה היה חשוב לי יותר מהלימודים, כך שהתעודה שלי, אני לא אציג אותה פה, אבל התעודה שלי בכיתה י' הייתה לא כל כך טובה. מכיוון שאנחנו היינו שנתון ראשון שהמשכנו לכיתה י"ב, אז אני זוכר בכיתה, בשליש השני, או השלישי, לא יודע איך, לא זוכר, בשליש השני, היו במחצית, סוף המחצית, מתמטיקה כמעט שלא ידעתי. ירדתי לבית הכנסת, בחדר הקטן של בית הכנסת, עם 2 הספרים, והייתה חוברת עבודה, ולבד עברתי ולמדתי את כל החומר של כיתה י' וי"א. בכיתה י"ב כבר יכולתי להשתלב. לא הוגשנו, זה גם אני אספר על סכסוך קטן שהיה לי עם המנהל,
כיוון שאני הייתי מדריך והיה לי חשוב מאוד לצאת למחנות הקיץ, להכנה וכך הלאה, מכיוון שזו הייתה שנה ראשונה שכיתה י"ב, אז המנהל אמר, לומדים גם בקיץ קצת, ומי שלא יבוא ללמוד, לא ייגש לבחינות. ואכן כך היה. היינו 4 שהיינו עסוקים בקיץ, במפעלי בני עקיבא, ולא הגישו אותנו לבחינות בגרות, כך שעשינו את בחינות הבגרות, בחינות אקסטרניות, במחצית השנה שלאחר מכן, כשהיינו כבר בטירונות בנחל. דיברתי קודם קצת על הקשר שלי עם גלילה. אני אומר גלילה, כי אמא זה יתאים אך ורק לבנות שלנו. סבתא יתאים לנכדות, וסבתא רבה לנינים. אז אני אומר גלילה. אנחנו היינו כבר זוג מוכר בשבט פה, וזוג מוכר בשבט הארצי. היו לנו גם הרבה פעילויות ארציות בבני עקיבא. ולאחר כיתה י"ב אני הלכתי לנחל. וגלילה תספר אחר כך, והיא הלכה למערכת אחרת שתספר עליה. למדה בסמינר בגבעת וושינגטון. ואני לפעמים הייתי ככה מתפרפר ונוסע לביקור. בנחל היינו בטירונות בפרדס חנה, נולדתי בתל מונד להוריי חביבה ואברהם גרינבלט. תל מונד היה יישוב חילוני לחלוטין, ובהמשך אני אסביר מה המשמעות של החילוניות שאני מדגישה. הצריף היה צריף מאוד פשוט, אבל תוכו היה כבית יפה, מאורגן, מסודר. אמי הייתה עקרת בית והכל היה פשוט מאוד, אבל מתוקתק, מאורגן, והייתי מגדירה בית חם. אני הבכורה מארבעת אחיי, וכשנולדתי הייתי עדיין בת יחידה. למדתי או הלכתי שם לגן הילדים בתל מונד, ומאוד מאוד אהבתי את הגן. הייתי אולי אומרת אפילו שהיה לי איזשהו מעמד שם, למרות שילדים קטנים עוד לא כל כך אולי מתייחסים לזה, אבל כשהיו צריכים לתלות למשל את הנדנדות, הייתי אני מטפסת ותולה יותר טוב מהבנים. ומאוד מאוד אהבתי את הגן ואהבתי את הגננת. מאחר שתל מונד היה יישוב חילוני, ולאבי היה מאוד חשוב שלפחות בשבת הוא יוכל להתפלל במניין, אז הוא מצא איזה קרון ישן. אני זוכרת אפילו שלא היו לו 4 גלגלים, רק 3, אבל הוא הפך אותו לבית כנסת קטן, ובשבת הוא היה לוקח אותי והיינו הולכים יחד לבית הכנסת. אולי במרכאות, אבל זה היה בית כנסת לכל דבר.
לא תמיד היה מניין, אבל התפללו במקום הזה, היה מקום תפילה. עכשיו, בדרכנו לבית הכנסת היה ביתה של הגננת. והגננת היה לה יום אחד בשבוע שהיא הייתה פנויה, זה היה שבת. אז ביום הזה היא הייתה עושה את כל עבודות הבית המיוחדות, ובין השאר היא הייתה כובסת. והייתה מכבסת בחוץ. ומאחר שאבי היה לו מאוד מאוד חשוב שלמרות העובדה שאנחנו גרים במקום כזה, שאני אדע שאנחנו כמשפחה יש לנו אורח חיים שונה, אורח חיים דתי, אנחנו לא כמו כולם. כמובן שאני לא תמיד הייתי מוכנה להפנים את זה, אבל הוא היה באמת על כל צעד בשעל מספר לי סיפורי תורה, מלמד אותי את הברכות, וגם אמי כמובן, הוריי עשו זאת יחד. אז כשהיינו הולכים לבית הכנסת, והגננת הייתה מכבסת, ואני ידעתי שאסור לכבס בשבת, אז אבי עשה את ההסכם שאנחנו בשבת בבוקר, בשעה מסוימת, עוברים על יד ביתה, ואז כשהיא רואה אותנו מרחוק, היא נכנסת למחסן שהיה בחצר שלה, כדי שאני לא אראה אותה כובסת בשבת. כמובן שאני ידעתי שהיא מכבסת וראיתי אותה, אבל עצם העובדה שהייתה נכנסת למחסן, אני הבנתי שאבי בעצם רוצה שידע שאסור לעשות זאת בשבת. לפעמים לא היה לו מניין, אז הוא היה הולך ברגל ליישוב סמוך, יחד עם עוד חבר שהיה לו שם, חבר דתי, היו הולכים לעין ורד, ושם היו עוד כמה דתיים, ויחד היו מתפללים. מה שמאוד היה להוריי קשה, זה באמת העובדה שאני תמיד שאלתי שאלות, לא קיבלתי את הדברים כמו שהם. כך למשל בשבועות, טקס הבאת הביקורים לקרן הקיימת היה אחד הטקסים הכי מרשימים בשנה. כי כל היישובים באזור תל מונד היו יישובים חקלאיים מאוד מצליחים, ותל מונד היה המרכז, ולשם היו מביאים את הביקורים, ולפעמים הבאת הביקורים לא הייתה בתל מונד, אלא באחד היישובים הסמוכים, ואז היו נוסעים ליישוב הסמוך להבאת הביקורים. ואני זוכרת שבאחת הפעמים, כשהבאת הביקורים הייתה, אם אינני טועה, במושב חירות, אז הייתה מסעית שהובילה אותנו למקום של הבאת הביקורים, וזה היה בחג עצמו. והוריי אמרו לי חד משמעית שאני לא נוסעת, בחג לא נוסעים. וזאת הייתה סיטואציה מאוד קשה. כל הילדים נוסעים ואני לא נוסעת. ואני לא נסעתי כי הם
כל כך החדירו בי את האיסור, וחזרתי הביתה בוכה, והיה באמת, הייתה סיטואציה מאוד לא פשוטה. ואז כשעמדתי לסיים את הגן ולהיכנס ולעלות לבית הספר, הוריי החליטו שאני לא אוכל להמשיך להתחנך בתל מונד. אם הם רוצים, לא אם הם רוצים, אלא הם רוצים חינוך אחר, חינוך דתי. לא הזכרתי ולא ציינתי שהמצב הכלכלי לא היה טוב בחלק מהתקופה. ימי העבודה היו מעטים. באותם ימים היו מחלקים את ימי העבודה, והיו אז פנקסים אדומים למי שהיה שייך להסתדרות, ופנקסים כחולים למי שהיה שייך לפועל המזרחי, לימים המפד"ל. לאבי היה כמובן פנקס כחול, והרשויות באותה תקופה היו כולן בידי מפא"י, אז הוא לא קיבל הרבה ימי עבודה, והפרנסה לא הייתה כל כך מצויה. בהמשך, אבי הצליח להתקבל כגפיר במשטרה הבריטית. ולמה? כי לפני עלייתו ארצה גייסו אותו לצבא הפולני, והוא היה מצוי בהפעלת נשק, והיו לו את כל הכישורים והניסיון, והוא התקבל כגפיר, ואז הוא היה רוכב על סוס, והיה לו מדים, והוא היה מאושר, וגם מבחינה כלכלית המצב הוא טוב. וכאן אני רוצה לספר שאחרי שאני נולדתי, והייתי זקוקה לחלב, ולקנות חלב היה צריך כסף, אז היה לי דוד, אחי הבכור של אמא שלי, דוד מרדכי, שהוא עבד בפרדס חנה, בדואר, הייתה לו משרה מסודרת, וכשהוא ראה שאין לנו בבית מספיק חלב, ובכלל שהמצב די קשה, אז הוא קנה לנו מתנה עז. ואולי זה נשמע מצחיק, אבל העז הזאת הניבה חלב, ואמי הייתה חולבת אותה, והייתה עושה כל מיני גבינות, והיא פשוט העשירה את התפריט הביתי. אז תמיד אמי הייתה אומרת, זאת הייתה העז של גלילה, כי בזכותי הוא קנה אותה.